אנחנו נמצאים בתחנת הרכבת, תחנת האומה בירושלים, איפה שעוד חודש וחצי יתחיל לעבוד את קו המהיר לחדש. שר התחבורה ישראל כץ הציב את ערב פסח כתאריך הפתיחה. כמו שאתם רואים, ההכנות בעיצומם, האם הם הספיקו? כבר נראה. אנחנו עומדים כאן על הרציף באולם הנוסעים בתחנת יצחק נבון בירושלים. בפסח אלפי נוסעים יבואו ויעלו כאן לרכבת, ייסעו מירושלים לכל רחבי הארץ, 3 חודשים בחינם. כל המדינה תוכל גם להגיע כאן לירושלים, לטייל בירושלים ולחזור. זה חיבור אמיתי, חיזוק אמיתי של ירושלים. אז אנחנו נערכים לפתיחת הקו בתחילת אפריל. ההכנות האחרונות מבוצעות כרגע. את הבינוי אנחנו השלמנו. אנחנו משלימים את כל מה שקשור למערכות. מערכות הכריזה, תאורה, חשמל, כל מה שקשור במערכות השליטה ובקרה למבנה הגדול הזה. כרגע זה נמצא בעבודה מתקדמת. אנחנו מעריכים שתוך חודש מהיום אנחנו כבר נהיה במצב שאנחנו עושים לעצמנו בדיקות כדי שנוכל לפתוח את התחנה במועד.